בואי נה, אני כמו סמרטוט. אח שלי, אני אומר לך, אני סמרטוט, פרוש אותי. איפה כל הכוח שלך? אה? שנייה אחת, הקדוש ברוך הוא לא משגיח עליך, אח שלי, אתה לא שווה לירה. אתה יודע מה זה לירה? לירה. חיידק, אתה יודע מה זה חיידק? חי, דק. כפשוטו, הוא חי שהוא דק. זה בעל חיים שאתה לא רואה אותו בעין שלך בכלל. ורבותיי, אחד כזה יכול לפרק בן אדם 300 קילו, חיידק אחד, זיהום בדם, ובן אדם מת. אני, אמרתי שלחו, תגיד, אתה חושב שנשלח לך טרקטור שיוריד אותך? לטיטוס שלחתי יתוש. עליך זה חבל בזבז יתוש, יש לי משהו קטן, הוא יבוא, ייקח אותך. על הדרך יעשה לך איזו הובלה. אתם מבינים כמה אנחנו משוגעים? אנשים עובדים מול הבורים, חזה מתוח. רון קובי, אני. הלו, אתה מרגיש טוב? הכל בסדר אצלך? מגרד לך בגוף? תגיד לי. כשהייתי ילד קטן, אבא שלי היה רוצה להגיד, אם אני רוצה מכות, אמרתי, תגיד, מגרד לך הגוף? מגרד לך הגוף, הייתי מבין כבר, הייתי הולך לחיידר. למה? עוד שנייה, אתה מקבל איזה ארבעה? אבא, הבנתי, קיבלתי מסירת המודעה, לפני שאני מקבל את מסירת הפצצה, אני הולך. יש אנשים שמגרד להם הגוף. אבל הקדוש ברוך הוא רחמן, והוא לא מחפש לתת מכות. אין בעל הנפש פוגע בנפשות תחילה. הוא מנסה לבוא אל האדם, לדבר איתו בפרחים, להחזיר אותו הביתה, לתת לו רמזים שיבין, אלו אתה טועה, אלו אתה חי לא נכון, אלו בן אדם, אתה צריך להבין שאתה חי לא נכון. תחיה נכון, תכיר אותי, תכיר בטובה שלי.